זה תיעוד לא שגרתי שמבקש להציג הכנות לפיגוע, גם לעשות נפשות לצבא תומכי האל, ארגון קטן מסונף לאל-קאידה שפועל בעזה. זה שלב התצפיות ואיסוף המודיעין, אחר כך הכנת סוסי התופת ועד לפעולה עצמה. לפני שבוע ימים בדיוק זה קרה. זה היה ניסיון פיגוע באמצעות סוסים שהתנפץ על ערנות חיילים ויחידת שריון בסיוע חיל האוויר. עכשיו יש לנו מבט נדיר אל כל שלב ההכנות של הפיגוע הזה שכאמור כשל. הקריינות ברקע מספרת על הכנות שנמשכו חודשים אחדים. סוסים, גם אם זה לא כל כך יעיל, זה הרי שייך לאתוס המוסלמי, סלאח א-דין שוב דוהר בעזה. לבד מאילוף הסוסים, יש גם אימון של ירי לרגליהם, כדי פשוט שיתרגלו. וכשמועד הפיגוע מתקרב, טוענים את הסוסים במטעני הנפץ האלה, מוקשים ומטענים אחרים. הנה כאן. אחרי כישלון הפיגוע הם נמצאו כאן, ואז אחרי כל אלה יוצאים לפעולה. המשאיות נוסעות את הסוסים לקרבת מקום, מכאן הדברים מתחילים להתפתח במהירות. הכיתובית הזו מסבירה, לא ניתן להראות הכל בשל ביטחון הלוחמים, והצלם שמתלווה אליהם ביקש משהו אחר כנראה, אבל תעד כישלון, 4 או 5 הרוגים. אף חייל של צה"ל אפילו לא נשרט, זה כנראה ניסיון ראשון מסוגו, ברור שלא האחרון.